היי, מה קורה? שוב נועה. אני הולכת עכשיו לעשות סרטון על סרטון ביקורת על השפתונים החדשים של שנל, שנקראים רוש קוקו. זה סדרה חדשה של שנל שאמורה להחליף את סדרת ההידרו בייס שלהם, וככה נראית האריזה. הם גם קצת שינו פה כמה דברים בזה עצמו, באריזה הזאת עצמה. עבדו חזק מאוד על הצליל של הקליק, הנה שומעים? קושי שומעים. יש פה גם, הכניסו את ה-CC, את הלוגו של שנל כאן בתוכו. לדעתי זה הכל שטויות. כתבתי גם בבלוג כמה ביקורות על השפתונים האלה. מבחינת מרקם ואיכם על השפתיים, הם מדהימים. אין לי שום תלונות, זה אחד מהם על השפתיים, הגוון נקרא סטן, 34. הם מאוד נעימים על השפתיים, הם לחוטיים, ויחד עם זאת הכיסוי שלהם הוא מאוד מאוד טוב. התלונה היחידה שתהיה לי תהיה קצת על הגוונים. הגוונים הם לא גוונים לכל אחת, ומי שאין לה אומץ ללבוש את הגוון הזה, למשל היום יום, שהוא גוון אחד היותר עדינים בסדרה הזאת, היא לא תמצא מה ללבוש. לא תמצא מה לקנות. חשוב להגיד שבמדינות שונות יש היצע שונה של גוונים. כלומר, למשל בגרמניה יש הרבה גוונים שבכלל אפשר היה למצוא. חלקם, כן, היו כן גוונים שכן היה אפשר למצוא בדיוטי פרי בגרמניה, כי הם דיוטי פרי לא שייך, הדיוטי פרי זה מפיץ אחר. אבל גם לא את כל הגוונים היה ניתן למצוא פה. יש גוון אחד מאוד מאוד בעיר, זה ורוד סגול, נדמה לי שהמספר שלו הוא 20 או משהו כזה, שלמשל בכלל לא ניתן למצוא פה, לא משנה, לא אהבתי אותו, זה ורוד זקן כזה, אבל רוב הגוונים מאוד מאוד קיים. יש כמה גוונים בהירים, יש המון גוונים, יש המון גוונים גם שהם קורלים, יש המון גוונים חומים, יש המון גוונים מאוד מאוד קיים. אני לא רכשתי את כולם, יש לדעתי משהו כמו 30 וקרוב ל-40 גוונים בעצם, כולל המיוחדים והסדרות המוגבלות שהוציאו עכשיו וכאלה. כמו שאמרת, המחיר שלהם הוא לא מאוד יקר, 27.5 יורו, שזה יחסית הגיוני לשפתון של שנל. ואם אני אחזור למרקם, הוא מאוד מאוד נעים על השפתיים, הם מאוד מאוד עמידים, גם בהחלט יש פה פיגמנט חזק, מה שאתה רואה זה מה שאתה מקבל, מי שאוהב את זה בסדר, מי שלא אוהב את זה גם בסדר. אני אראה לכם איזה לי יש, אני התחלתי את הראשון שקניתי זה מדמואזל 05, הוא כזה, והגוון הוא כזה, וצריך לקחת בחשבון, בגלל התיאור עכשיו לא רואים את זה פה כל כך טוב, צריך לקחת בחשבון שעל היד זה יוצא, על השפתיים, תראו איזה פיגמנט, זה יוצא הרבה הרבה יותר כהה מאשר, מה שאפשר לחשוב כשרואים את זה פה בקופסה. הנה. בגלל התיאור הזה, חלק דברים נראים טוב מרחוק וחלק מקרוב. זהו, הגוון הבא שקניתי באותה נגלה היה, רציתי איזשהו אדום, וזה אדום מאוד מאוד ניטרלי כזה, שיהיה טוב להרבה בנות, אבל שוב, זה אדום. והנה זה הגוון הזה, השם שלו זה ונדום 25, והנה מרחוק אפשר לראות את זה אולי יותר טוב, זה האדום. אחרי זה אמרתי, וואי, חסרים לי בעירים, נלך לקנה קצת בעירים, הלכתי, קניתי את מספר 02 שהוא פרלה נקרא, הנה ככה הוא נראה, והנה סוואט שלו הוא יותר בעיר, הנה, רואים? עכשיו גם לגוון הזה יש איזשהו ברק מוזהב של השניים הקודמים אין. לחלק מהשפתונים יש ברק, לחלק אין. וקניתי עוד אחד בעיר שין 09 אורגנדי רוז. והוא נראה ככה. הוא קצת יותר קורלי מהקודם. הנה, רואים? לא יודעת אם רואים טוב אפילו. זהו. עכשיו רואים שהפיגמנט פה הורס ונתתי רק נגיעה אחת ותראו מה יצא, זה בהחלט מרשים. ואז החלטתי שכנראה עדיין לא מיציתי ורציתי שני אדומים נוספים. אז הלכתי וקניתי את ריבולי, מספר 21. כל השמות של השפתונים זה מאיזשהו קשר לפריז, עם אירו ריבולי, מי שמכיר זה רחוב קניות מאוד מאוד מרכזי. גבריאל זה השם של קוקו שנל בעצם, שמה הפרטי, מה עוד, יש כל מיני רמזים לבדים שלהם, ונדום, פלץ ונדום בפריז, זהו. עכשיו, אז הלכתי וקניתי את מספר 21 ריבולי,
שהוא קצת יותר כהה, הוא בעצם צבע, הוא צבע דובדבן כזה כהה, האמת שזה צבע מהמם והוא יוצא מהמם על השפתיים. רק תראו איזה פיגמנט הורס, זהו, זה היה 21 ריבולי. ובאותה הזדמנות קניתי גם את גבריאל 19, שהוא עוד צבע אדום, אבל הפעם אדום קצת אחר, זה אדום יותר בוהק, הנה, כזה. אופה, הנה רואים, זה האדום הזה פה החיצוני, אם משווים אותו לאדום הזה, הוא יותר רגוע. האדום הזה זה היה מספר 25, ורואים שזה יותר בוהק כזה. האמת היא שזה גוון שאני יכולה ללכת איתו על השפתיים, אבל אתם רואים, זה גוונים ל... טוב, וזהו, ואז ראיתי באינטרנט שיש איזה גוון שאני חייבת, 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 זה סטן 34, ולצערנו אותו בגרמניה, אז סידרנו נסיעה ללונדון, ופגשתי אותו בדיוטי פרי, גם בלונדון היה אותו, והוא גוון כזה, אני גם לובשת אותו על השפתיים כרגע, והוא יותר, זה אדום ורוד קורל לביש כזה. הנה, זה השלישי פה שהוספתי כאן, החיצוני. וואי, נראה הורס עם הלק הירוק. והגוון האחרון שהייתי חייבת, ובאמת קניתי אותו רק בפריז, זה פריז 22. זה הגוון שסנדרה בולוק לבשה לאוסקר. כשאמרתי לאחת המוכרות שם בחנות שאני רוצה את הגוון הזה, אמרתי, תראי מה קרה לאחרי האוסקרים. אבל הנה, הוא חדש, נדש, עדיין לא השתמשתי בו, זה אדום ורוד. והוא באמת קצת ורוד כזה יוצא, הנה רואים, קצת לכיוון הפוקסיה, זה הקיצוני. אבל תראו את הפיגמנט, תראו איזה הורץ הפיגמנט. רק הבעיה באמת שאין גוונים, מי שאוהב את שפתוני ניוד כאלה נחמדים וכלילים, היא לא תמצא את מבוקשה. מי שרוצה אדומים, לדעתי, שלא תלך, תשכחו מ-Russian Red, תשכחו מכל מה ש... Mac Red או כל מה שדעתם עד עכשיו. אלה באמת השפתונים, למרות שהכיסוס שלהם גבוה, הם עדיין רואים איזשהו ברק, יש פה חיים, יש פה איזשהו משחק. קראתי גם ראיון עם המאפר הראשי של שנל, והוא אמר שהוא רוצה להחזיר לאנשים את הרצון ללבוש צבע, והוא אומר ששפתון זה דבר נורא. תראו, הורדתי עם טישו ותראו מה עוד נשאר, תראו רק איזה פיגמנט, איזה עמידות. הוא אמר שהוא רוצה, הוא אמר נכון, כשאישה לובשת שפתון, בעיקר בגוון בולק, אז היא מדברת אחרת, והיא שותה אחרת, והיא אוכלת אחרת, והיא גם מעשנת אחרת, במקרה והיא מעשנת, לא שאני בעד אישון, אני אישית אנטי סיגריות, אבל בטירוף, וזהו, והוא צודק, והוא אומר שתלך, שלא תלבש איפור, אבל רק שתלבש משהו על השפתיים, זה כל כך יפה, זה כל כך נשי, והוא גם אומר, השם רוש קוקו, הוא קרא לזה רוש קוקו, הוא אומר, כשאומרים קוקו, צריכים ככה לעשות עם השפתיים תנועה כזאת, שהיא כזאת מאוד נשית, וזהו, אני בחיים לא קניתי כל כך הרבה שפתנים של שנל, תוך תקופה כל כך קצרה, הנה עם כולם, אבל באמת, אם בהתחלה הייתי ככה, לא מאוד התלהבתי, זאת לא הייתה אהבה ממבט ראשון, בעיקר בגלל הגוונים הקיים, אבל השפתונים האלה באמת מחזירים את החשק, לבוש משהו כהה, כי כשלובשים שפתונים כהים, תמיד פוחדים שזה ירד, אבל אלה לא יורדים, והם נשארים, והם נעימים ונוחים, ואתה שוכח שהם שם, וזה היתרון הגדול שלהם, נפלו כולם. וזהו, אז אני בסך הכל ממליצה, אבל עם ה... עכשיו תראו, זה ככה נראה על השפתיים שלי, אם יש פיגמנט אחר בשפתיים זה יכול לראות אחרת, אני ממליצה עם הסתייגות של הגוונים שהם יחסית קיים, יש גוון אחד מאוד מאוד בהיר, ורוד כזה, ורוד סגול כזה, קצת עם נצנצים, אני אישית לא אהבתי, זהו, אז מקווה שנהנתן ונתראה בסרטון הבא, ביי ביי.